עוד מעט כל השאלות על המימונה, מה זאת מופלטה, כמה סוכר יש במאכל הזה, כמה קלוריות יש בתוך המתוק הזה, וגם איפה מוקדי המימונה המסורתיים הבולטים ביותר במהלך היום הזה. ככה זה נראה אצלנו על הדרך. התחנות של המימונה, גם הלהקה שהגיעה מסדרות, וגם מלי שתכף תארגן לנו פה את הקישוטים והאוכל והמופלטות. נראה איך עושים מופלטה, ננסה להבין כמה קלוריות היא שווה. עוד מעט. עינב, את מתחילה. כן, מלי פתיתו, שלום לך. וברכה. מה יש כאן? מה יש כאן? אני לוקחת את דשא בביתי ובא לי לארגן מימונה מאולתרת. מה חייב להיות בה? חייב להיות בה. קודם כל, כל המטעמים. חייב להיות קודם כל שולחן ערוך בצורה עם כל הברכות, עם הירק לברכה, דג חי לפוריות. דג חי לפוריות? לפוריות כמובן. קמח, המון קמח בנדיבות עם 5 פולים למזל. ז'בן שזה קציפה של ביצים עם סוכר, שזה לתואר, המון ברכות. מה הסיפור של המופלטה? מה היא מסמלת? היא מסמלת את כניסת החמץ חזרה לבית. כן, תגידי, מדובר בחג מרוקאי, עד כמה הוא דומה לאופן שבו הוא נחגג במרוקו באופן מקורי? הוא עבר כל מיני שינויים וגלגולים? הוא עבר מאוד שינויים לדעתי. במרוקו בזמנו היו משאירים את הדלתות פתוחות, עורכים את שולחן המימונה, ואנשים פשוט היו נכנסים לתוך הבית, מברכים, תרבחו, תסעדו, ועוברים מבית לבית. זה מנהג, וכל בית גם היה את כל הבגדים המרוקאים, את הג'לביה המרוקאית והתרבוש, הכפתן לאישה. זה פחות או יותר. ועד כמה זה שונה ממשפחה למשפחה? אנחנו מדברים על חג מרוקאי, יש כל מיני וריאציות כאלה היום חג המימונה לדעתי זה כל עם ישראל חוגג. וזה חג שמזוהה כבר עם כל עם ישראל, לא רק עם יוצאי צפון אפריקה. אז מי שקם בבוקר ורוצה להשתתף בחגיגה הזאת, לאן הוא יכול ללכת? לפארקים. איפה חם במימונה השנה? אני לא יודעת איפה היום חם, אבל אתמול היה חם מאוד בבית דגן. את היית בבית דגן אתמול? בבית דגן. מה הלך שם תארי? מה הלך שם? שר החוץ היה עם אשתו. המון שרים, חברי כנסת, והייתה ממש חגיגה לעיניים. עד מתי נמשך? זה עד שעה 1 לפחות. וממש עם מוזיקה, וכל הקהל הרחב של בית דגן נכנס ונהנה ואכל מופלטות. כן, את נראית לי אישה שקולה ואחראית. את יכולה להעריך כמה קלוריות שווה חגיגת מימונה אחת? מימונה. מופלטה אחת זה 300 קלוריות. עם חמאה ועם דבש זה 600 קלוריות. הבנתי. כלומר, זה לא יום לשומרי משקל. ממש לא, ממש לא. מה אתה תוקע שם כבר? גולן יוחפז, סוכן, עודנו מדברים. זאת מופלטה, תיקון מדעי, 220 קלוריות יש בדבר הזה. 300. לא 300, לא 250, 220 קלוריות, זה בדוק. זאת שירי, כאן, מעבר לווילון, היא אחראית על המופלטות של רשת על הבוקר. היא אומרת ככה, אין בזה סוכר, יש בזה רק קמח, הרבה מים. במהלך כל הלילה היא ישבה על המופלטת, עשרות מופלטות היא כבר הכינה, שמה בפנים סירופ מתוק. זה הלהיט שלה, זה הלהיט של החג. אחר כך היא מנקה את הידיים, מה זה שומניות? בפרש וואנס, בכל מיני טישרס כאלה. עכשיו אנחנו קופצים אלייך, עינב, עם הלהקה שהגיעה ישר מסדרות. עינב. כן, נמצא איתנו סמי, מלהקת כוכב עולה, אתם מסדרות. מתי קמתם בבוקר כדי להגיע? האמת לא קמנו, אנחנו קמנו מאותו, לא יודע, מתי קמנו? לא זוכר. אנחנו לא ישנו, לא שום דבר, אנחנו כאן איתכם, באנו לעשות שמח במימונה. מה הלך אתמול בסדרות? מה הלך אתמול בסדרות? האמת, אני לא יודע, אני לא הייתי בסדרות. אני הייתי בחדרה אתמול, הופענו בחדרה, כן. עשינו שמח שמה, מימונה. תגיד, אבל ממה זה שונה כשאתם מופיעים במימונה, מאשר הופעות אחרות, שמחות אחרות? כמעט ולא, לא שונה. אותם התלבושות, אותו דבר. שמח, אותו דבר. כמעט אתמול באנו לחדרה, אתה יודע, אמרו לי בהתחלה לפני ההופעה שחדרה ידעה הרבה פיגועים, ידעה זה, בוא תעשה שמח, תעשה זה, עשינו שמח. היה שם ממש יפה. אתה גם ראית את כל השרים והחברי כנסת שבאים להתחפש לחוץ ידיים ולהצטלם? כן, וחברי כנסת וראש העירייה וכולם. כולם היו שם, כולם לחצו ידיים, כולם אמרו תרבחו וצעדו במימונה. תביא איזה להיט מימונה אחד ממש מובהק שלכם. לא, שלנו, יש להיט מובהק. אלה מימונה, אמברקה, מסעודה, אלה מימונה. אתם רוצים לצופף יחד איתי בבקשה? לא. כן. אנחנו.
أهلا بيكم